שלום תלמידות, שלום תלמידים. היום אנחנו לומדים לשאול מאיפה או מאין. אני רחל, מאיפה אני? אני מירושלים. אני מירושלים. ירושלים היא עיר, גם חיפה היא עיר, גם עכו היא עיר, וזה הים של עכו. אבל אמריקה היא לא עיר, אמריקה היא מדינה. מי זה? זה אובמה. מאיפה אובמה? או מאין אובמה? אובמה מאמריקה. אובמה מאמריקה. אמריקה, מדינה. מי זאת? זאת פיירוז. מאיפה פיירוז או מאין פיירוז? פיירוז מלבנון. פיירוז מלבנון. מי זה? זה ממדני. מאיפה ממדני? ממדני מניו יורק. ניו יורק היא עיר, וזה יעקוב שהין. מאיפה יעקוב? יעקוב מבית לחם. בית לחם היא עיר, וזאת אום כולתום. מאיפה אום כולתום, או מאין אום כולתום? אום כולתום ממצרים. מצרים היא מדינה, אבל קהיר היא עיר, ואלה המלך עבדאללה והמלכה רניה. מאיפה הם? הם מירדן. זאת המלכה אליזבת וזה המלך צ'ארלס. מאיפה הם? הם מאנגליה. אנגליה מדינה. מאיפה ארדואן? ארדואן מטורקיה. טורקיה מדינה. זאת מינה. מאיפה מינה? או מאין מינה? מינה מגרמניה. גרמניה. זאת תמי. תמי היא מורה. מאיפה תמי? תמי מפריז. פריז היא עיר. תמי מצרפת. צרפת היא מדינה. וזה אברהים. מאיפה אברהים? אברהים מאוסטרליה. אברהים מאוסטרליה. אנחנו עושים חזרה. מצרים, מדינה. אוסטרליה, מדינה. לבנון, מדינה. אמריקה, מדינה. גרמניה, מדינה. צרפת היא מדינה. אנגליה, מדינה. גם ירדן היא מדינה. זאת טורקיה. טורקיה מדינה. אבל ירושלים היא עיר. גם ניו יורק היא עיר.